כחולה, והיא עולה, והיא עולה על כל הידיים. חולצה כחולה. חברים וחברות, חולצה כחולה. הנוער העובד והלומד לקראת יובל המאה. אנחנו הולכים לעשות אירוע בפסטיבל אנחנו עושים אירוע בפסטיבל מספרי סיפורים. ואנחנו נבלה. מה זה נבלה? מי יהיה? מי יהיה? חכים, בוא נגיד מתי זה יהיה. ב-22. לא. סליחה. ב-18 באוקטובר. בשעה 22. כלומר, 10 בלילה. חגיגה שכולה, חולצה כחולה. ויהיו שם האנשים שעשו את הנוער עובד בתחילת דרכו, כמו רחל רבין, שהייתה אחד במחזורים הראשונים. פוצ'ו שהיה במחזורים של הפלמ"ח. איזה כבוד. יהיו שם כרמלה מנשה, שהיא גם הייתה בתנועה, בקן שלך, שלא תחשבי. גבעתיים. כן, ומותקן נאור, ושמעון אהרון, ויהודה מלחמו, ראש עיר כפר סבא, ופאדל מנצור, פרופסור פאדל מנצור, טוני נאסר, ועוד חברים כמו להקת התנועה, ולהקת בנות הגליל, וכולם יחד, בערב אחד גדול, לכבוד של זיכרונות, של סיפורים, של נוסטלגיה, ואיזה שירים הכנו. אוהו. לא רק, חולצה כולה. והיא עולה.